אני הולך ככה להקריב את עצמי בשבילכם. קודם כל חריב. אני מאוד מאוד ממליץ להכין את זה בבית, זה הרבה יותר טעים, זה קל להכין וזה גם בריא. טוב חברים, כמו שאתם רואים, העברתי את הטבסקו לבקבוק של רוטב שהיה לי, ניקיתי אותו ושמתי בבקבוקון כזה, וכמו שאמרתי לפני כן, הטבסקו, הפלפל עם הצ'ילי, בעצם מוצס 30 יום, שמנו בו רק מלח ואז הוספנו חומץ לבן, ותראו, זאת התוצאה. עכשיו בואו ניתם אותו, אני ניתם אותו כמו שהוא, רק בשביל לתאר את הטעמים ממש של הטבסקו, בלי מעורבות של משהו אחר, של אוכל אחר, אבל אתם יכולים לשים אותו על כל דבר, על פיצות, על המבורגרים, סלטים, מרקים, כל מה שבא לכם. זה גם מאוד בריא, אין פה טיפת שומן או אין פה סוכרים נוספים, פלפל צ'ילי, מלח וקצת חומץ לבן. אז יהיה חברים, בואו ניתם, נשים אותו על כף. טבסקו ביתי יצא לי יותר סמיך מהטבסקו שאנחנו קונים. רואים? זה ככה רוצה לשפוך. ככה הוא יצא. קצת יותר סמיך, קצת יותר לכיוון הקטשופ. זה לחברים, בואו ניתם. זה חריף, אז אני הולך ככה להקריב את עצמי בשבילכם. קודם כל חריף, שזה טוב. הצצה של ה-30 יום הביאה טעמים קצת יותר מעניינים לפלפל. החריפות במקור טיפה ירדה אפילו, כי אם אנחנו אוכלים צ'ילי כמו שהוא, אז הוא הרבה יותר חריף. אז עכשיו החריפות טיפה ירדה. הרומץ הלבן הביא טיפה מתיקות גם לפלפל, והמליחות גם בול בכמות הנכונה. זה לא מלוח מדי, למרות ששמנו הרבה מלח בהצסה, אבל זה לא באמת יצא מלוח מדי, זה יצא ממש מושלם. יש פה גם טעמים טיפה של מרירות נעימה כזאת. זה מאוד טעים, הטעם מאוד טוב. אני מאוד מאוד ממליץ להכין את זה בבית, זה מאוד קל להכין. אנחנו בסך הכל טוחנים צ'ילי עם מלח, ונותנים לו פשוט לנוח כמה שיותר, אפשר 30 יום, אפשר 40, אפשר גם 100 יום, אפשר שנה, להחזיק אותו, ככל שאנחנו מחזיקים יותר זמן. ככה טעמים יותר מתפתחים. אני מאוד מאוד ממליץ להכין את זה בבית, זה הרבה יותר טעים, זה קל להכין וזה גם בריא. תהנו חברים, טבסקו ביתי.